שמח! היי ילדים, אתם חוגגים יום הולדת? אני רוצה להעניק לכם מתנה מיוחדת! מפגש אישי, איתי, עם רעותי, כן! נוכל להיפגש פנים מול פנים, לשיר, לרקוד, לשחק ולעשות עוד המון דברים. רוצים להיפגש איתי? בקשו מההורים, מתנת יום הולדת, מפגש אישי עם רעותי. כל הפרטים כאן בקישור המצורף בתיאור הסרטון. ניפגש! רוצים שרעותי תבוא לחגוג איתכם יום הולדת? פשוט תתקשרו למספר שמופיע כאן. איזה כיף! ניפגש! רוצים להיות מעודכנים ולדעת שתכנים חדשים עולים? זה פשוט מאוד! הצטרפו לאחת מקבוצות הוואטסאפ השקטות של רעותי. קישור נמצא ממש כאן למטה בתיאור הסרטון. ניפגש! רוצים לשמוע עוד שירים של רעותי? פשוט כתבו ביוטיוב שירים עם רעותי כוכבת הילדים, או נחצו על הקישור שמופיע בתיאור הסרטון. ניפגש! רוצים לקבל במתנה דפי פעילות וצביעה של רעותי כוכבת הילדים? זה פשוט ואפילו כיף! לוחצים כאן על הכפתור האדום ונרשמים כמנויים לערוץ היוטיוב. לאחר שנרשמתם, פשוט תלחצו כאן על הקישור להורדה שנמצא בתיאור הסרטון, בדפי הצביעה בדרך אליכם. איזה כיף! שירי